ועכשיו, כדי לתת לראש השנה לאילנות גם טעם מתוק מדבש, נמצא עמנו הרב ראובן זכאים. שלום הרב. שלום וברכה. אנחנו יודעים שט"ו בשבט זה ראש השנה לאילן, אבל מה זה בעצם אומר לנו? מה שזה אומר הלכתית, המשנה אומרת בט"ו בשבט ראש השנה לאילן. זה אומר שלעניין הפרשת תרומות ומעשרות, חשוב לנו לדעת מתי הפירות למעשה חנתו. כלומר, מתי הפרח נפל והפרי התחיל לחנות, התחיל להציץ. למה זה משנה? כי כדי לקבוע מהי שנתו של הפרי לעניין שנות המעשר, ט"ו בשבט זה הזמן הקובע, ולא א' בתשרי, שזה ראש השנה לכל באי העולם. זה אומר למשל, אנחנו יודעים שבשנים ג' וו' מהשמיטה, השנה השלישית והשישית, נותנים מעשר עני. איזה פרי נכנס לקטגוריה של שנה שלישית? גם אם ראש השנה של השנה השלישית כבר הגיע א' תשרי, עדיין הוא שייך לשנה השנייה. רק בט״ו בשבט של השנה השלישית, כשהפרי חונת, אני יודע, הוא שייך לשנה הבאה. זה אומר שחיובי תרומות ומעשרות המיוחדים שלו, אלו החיובים של השנה השלישית, וגם אני לא יכול להיעשר מהפירות הללו על פירות אחרים של שנה קודמת. יש גם השלכה לעניין שמיטה וכולי, זה שנוי במחלוקת, אבל זו ההשלכה המעשית הברורה יותר. טוב, זה כל העניין ההלכתי, אבל אנחנו היום יושבים סביב שולחן, אוכלים פירות, אה, פירות יבשים. מאיפה התחיל המנהג הזה? אתה שואל איך הכל התחיל. אז בספר תיקון יששכר, דווקא לאחד מחכמי מרוקו, הוא מעיד שמנהג בני אשכנז ביום הזה לאתר את שולחנם במיני פירות, לברך עליהם ולבקש גם על האילנות, שזה היום שלהם, שייתנו סריו ויעלו פירות טובים ונעים. את המנהג הזה העתיקו המגן אברהם, הפרי חדש. ועל כף החיים מעיד, שגם הספרדים למדו את המנהג הזה מאחיהם, והמנהג הזה התפשט ביותר, ובעיקר בארץ ישראל, שכידוע, היא מקודשת, ופירותיה משובחים ביותר. פירות שהשתפכה בהם ארץ ישראל, אנחנו אוכלים. לכן, עיקר המנהג בוודאי להביא לשולחן פירות שהשתפכה בהם ארץ ישראל, אבל גם פירות אחרים. אנחנו הסחור... יודעים היום, רוב הפירות היבשים לא מגיעים מארץ ישראל. כן, אנחנו צריכים, כן, פירות שהשתפכה בהם טורקיה, אבל לא משנה, <אף> הרי הסברנו שזה הזמן. שבו עולה השרף באילנות, רוב הגשמים, פחות או יותר של השנה, עד התקופה הזו. מאוד מעניין שהחתם סופר, דן מה קורה בשנה המעוברת. האם זה קורה אה, בשבט כרגיל, או קורה באדר? אבל הוא אומר, כן, זה נשאר ט"ו בשבט, זה המועד. מה שחכמי ישראל קובעים, זה גם קובע את גרמי השמיים ואת כל המהלכים של הטבע. ט"ו בשבט נשאר תאריך מיוחד, שבו זה הזמן לא רק לאכול מהפירות, אלא גם לבקש. יש מנהג לבקש גם על אתרוג טוב. זה הזמן, כדי שעד סוכות הבעיה טובה, יהיה לנו באמת פרי עץ אדר. אבל אנחנו לא נשאר רק בענייני אכילה. יש גם איזה משהו, אה, ברכות, משהו שאפשר לעשות אה, סביב השולחן? משהו שאפשר שי... להתחזק בזה? ברור מאוד. צריך לזכור שדוד המלך, בתקופת המגפה הקשה שהייתה בזמנו, תיקן מאה ברכות, וגם רמז את זה בפסוק. אז מאה ש... פירות צריך לאכול. <laughs> לא מאה פירות, אלא מאה ברכות, ונסביר. יהודי, באופן רגיל, כשהוא מתפלל שלוש תפילות ביום, פחות או יותר בימות החול, אם נוסיף את הסעודות שדם נותן לידיים וכולי, ומארר ברכת המזון, עם הברכות שמפה ומשם, כל הטעימות למיניהן, מגיע למאה ברכות. בשבת זה קצת יותר קשה, יש באמת עניין בשבת להרבות במגדים ובפירות, ובסמים לברך עליהם, כדי להגיע למאה ברכות. זה נרמז בפסוק, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל מעמך, הגמרא דורשת, אל תקרא את זה, מה אלא מאה. בגמרא מתואר שאחרי שדוד המלך תיקן את התקנה הזו, פסקה מגפה מעל ישראל. אני אגיד לך את האמת, גם הצופים שלנו כולם יודעים באיזה מצב עם ישראל נמצא, אם בתחום הכלל, אם בתחום הפרט, כמה לא עלינו אנשים חולים, כמה אנשים צריכים רפואה וישועה. אני פונה באמת לציבור שלנו, יש לנו הזדמנות נפלאה, יושבים כבר סביב השולחן ורואים את הפירות הנפלאים, אתם יודעים שיש אפילו אה, בספרי המנהגים, כי אין התכתשות, כמה פירות צריך להביא, זה אומר י"ג מינים, זה אומר י"ז מינים, זה אומר אה, כהנה וכ כל המרבה הרי זה משובח, אבל הכי חשוב לנצל את ההזדמנות הזו גם כדי ללמוד את הלכות הברכות, לדעת מה קודם למה, על מה לברך קודם, וכל אחד לברך עליו כברכתו, לא להסתפק בשהכול פותר הכול, זה לא נכון הלכתית, ולא גדימה, נכון... דיני קדימה דיני קדימה בברכות. בוודאי, זה לא נכון למי שיכול ללמוד ולא למד, בוודאי שמוטל על האדם ללמוד, הגמרא אומרת מי שרוצה להיות חסיד, לקיים את מי לדי הזדמנות פז, ממש יושבים סביב השולחן, וללמוד את הל כדי להקנות לילדים גם בדרך חווייתית, את ההלכות הללו שיהיו טבועים בדמם. איזה עוד הלכות אנחנו יכולים ללמוד משולחן ט"ו בשבט? יש למשל את המצוות התלויות בארץ, זה הזמן גם לדבר על זה. נכון שכאמור, הרבה מן הפירות לא באים מהארץ, אבל צריך לברר, יש פירות מסוימים שכן מקורם בארץ, ואז ממילא הם חייבים בתרומות ובמעשרות, הם חייבים בעורלה, אם לא עברו עליהם שלוש שנים, אם הם פירות האילן. זה זמן מצוין, בקיצור, להקיף את נושא האילן, את נושא וכאמור, בדרך ה... ה, ה יש דברים שמבינים דרך הטעם. להתאים את הדברים, ואז הם יתקבלו יותר. אין ספק. יש גם את כל עניין הכשרות, תולעים ודברים כאלה שצריך לשים את זה. ברור לסדר. מאוד, ברור מאוד שכדי לקיים מנהג חשוב ככל שיהיה, אסור שזה יהיה חלילה על חשבון הלכות מפורשות. ואולי, הנה, עוד הזדמנות נפלאה, יוני, טוב שציינת את זה, גם להכניס לילדים את המודעות לתולעים. אז לא חייב לאכול כל דבר, לא חייב להביא כל דבר על השולחן. ואם הילד ישאל, למה זה נעדר מהר כן, אתה יודע שהבדיקה של זה קשה, או פירות אחרים. למשל, ניקח כדוגמה, תמר נניח, לא מצוי בו כל כך תולעים, בעיקר אם הוא תמר טרי ושמור, אבל פותחים אותו, רואים אותו מול המנורה, רואים אותו עדי כתב, עושים לו שיקוף, ואז יאכלו ענבים ויסבאו אחרי ברכת העץ. יפה, יש איזה מסר שאנחנו יכולים ללמוד, משהו שאפשר להעביר מט"ו בשבט? תראה, דיברנו על השולחן הארוך, דיברנו על הילדים שיושבים כשתילי זיתים סביב לשולחננו, וזו הזדמנות מדהימה גם כן, הרי יש מן הספרים שכותבים, שט"ו בשבט זה לא רק ראש השנה לאילן עם ההשלכה ההלכתית לעניין מעשרות, אלא זה גם יום הדין של האילנות. למעשה הקדוש ברוך הוא דן את האילן הזה, זה שעמד עכשיו אה, אה, בשלכת, האם לתת לו חיים חדשים או לא. מה אנחנו עושים? אנחנו מתפעלים על האילנות שייתנו את פרי אבל מאוד מעניין. ממש כמו הדין אצלנו, כי האדם עץ השדה. האדם עץ השדה, בדיוק כך. אז הקדוש ברוך הוא דן, דן גם את האילן, ברור שזה גם בהתאם למעשים שלנו, אבל ראו זה פלא. היום הדין של הפירות עצמם, לא של האילן, זה בשבועות. ותראה את עם ישראל, מצד מקשטים אחד... מקשטים בענפים בשבועות. או, oh, שאלה שזועקת לשמיים. מצד אחד בשבועות, שזה יום הדין של הפירות, לא שמים פירות בבתי הכנסת. כולם אולי מביאים בתיקון, כן? אבל... ומקשטים בתי הכנסת בענפים, מקשטים את הבית בענפים. ואילו בט"ו משבט, שזה ראש השנה לאילן, קרי, לעץ, לגזעים, לעלים... אנחנו אוכלים פירות. אנחנו אוכלים פירות. איך אפשר להסביר את זה? ראיתי רעיון נחמד ואני רוצה לחלוק אותו איתכם הצופים. הוא רוצה לדון את האילן, לדעת, לתת לו צ'אנס, לתת לו עוד אורך ימים, לתת לו פירות, לתת לו חיים. מה האינדיקציה שלו? לפי מה הוא דן אותו? מה, אם הוא עשה מצוות, מעשים טובים? מה? האינדיקציה אחת ישנה. איזה פירות האילן הזה הביא לעולם? אם הפירות הם טובים ומתוקים... אז הקדוש ברוך הוא אומר, ניתן לך עוד הזדמנות כדי שיוכלו בני האדם, הבריות, שבראתי אותם ואני אוהב אותם, ליהנות מפירותיך. לכן, דווקא ביום הדין על האילן, על העצים, אנחנו מביאים את הפירות. מראים לריבונו של עולם, ריבונו של עולם, האילנות עשו את מה שציווית עליהם, נתנו את פריים בשפע גדול, צבעים מרהיבים, מתוקים מדבש ונפש צופים, תן להם למעננו עוד צ'אנס, עוד, עוד אורך ימים, תן להם עוד חיים. המסר כמובן הוא מסר נוקב מאוד. אילן, אילן, במאה אברכך. אם נרצה ללמוד טיבו של אדם, נראה לפי אילן. אז נשקיע, נשקיע הרבה באילן שלנו, כדי שגם על הפירות שלנו, הילדים היקרים שלנו, יאמרו, פירותיכם מתוקים, צילכם נאה ויהי רצון, שכל מיני שנוטים ממכם, יהיו כמותכם, אמן כן יהי רצון. יפה, החכמנו. תודה רבה לרב ראובן זכאים, שכרגיל אני נהנה, ובטוח שגם הצופים נהנים מאוד לשמוע את הסבריך הנפלאים. תודה רבה.